יש לידך שני שלטים, חברתי וחרדתי. חברתי אוהב, חרדתי לא אוהב. אני אשאל אותך על דברים שיש בתיכון, ואתה תצטרך להרים את השלט שנכון בשבילך. שנתחיל? בית ספר קטן, חברתי או חרדתי? חברתי. חברתי. אין תלבושת. חברתי. יכול להרים שניים? חברתי. אין צלצולים. חברתי מאוד. חרדתי. חרדתי. שמים לב לשעה. 20 תלמידים בכיתה. הכי חברתי. חברתי. תרומה לקהילה כל שבוע. חברתי. גם וגם. יחס אישי לכל חניך או חניכה של שני מחנכים בכיתה. יותר חברתי מזה לא יכול להיות. חברתי. 3 טיולים שנתיים בשנה אחת. חברתי רצח. אפשר אפילו יותר. חברתי. יש לי יותר מדי אימונים, לא יכול. פרויקטים במקום מבחנים. חברתי. חברתי פיצוצי. חברתי. בחירת מסלול הבגרות. חברתי. חברתי. גם וגם, שכל אחד יעשה משהו. אחריות של החניכים על הנראות והניקיון של התיכון. חברתי. חרדתי. חרדתי. חרדתי מדי. בחיים לא נקפתי פה אצבע. במטאטלה הרמתי פה בחיים. מטלית. ויש. חברתי מאוד. אתה לא יכול להיות קצת צבוע, אשכר? אני לא צבוע, זה מה שאני חושב. מה זה האחבר הזה? A, 1, 1, 2, 5. אמא ש... לא לפתוח! צליל! סבבה? יאללה. יאללה.